ברוכים הבאים להורים המשקיעים של ילדי כוח הרמב״ם. וברוכים הבאים להורים שגם רוצים להיות משקיעים בכוח הרמב״ם. קורס כוח הרמב״ם, המקום הכי חווייתי לילדים, שמשלב את כל האלמנטים שילד צריך. ברגע שילד מנתק את הרגליים מהקרקע, הוא משפר קורדינציה ומוטוריקה וקשב וריכוז וביטחון עצמי וקשרי חברה. אני שואל אתכם שאלה, אתם באמת רוצים לתת את הטוב ביותר לילדים שלכם? אם זה לגרום להם שכל יום מחדש הם יחכו בחיליון עיניים ל-300 מסלולים ו-300 רמות, שכל שבוע עולים שלבים ודרגות. הקורסים שלנו הם ברמה הכי גבוהה בארץ, מותאמת לכל גיל וגיל. כל ילד מקבל אלבום קלפים עם ממש ציורים שמדגימים לו מה הוא עשה באותו אימון ותוכנית חזרה הבית. בסוף כל אימון הילד מקבל טרופית קרה, וכמובן שהוא רואה מהם התרגילים של השיעור הזה שהוא למד, מהם התרגילים של שבוע הבא שהוא ילמד, ומה תוכנית החזרה שלו. המטרה שלנו היא אחת: ברגע שהילד מסיים את החיידר, שיהיה לו מקום חיובי לפריקת אנרגיות חיוביות. אז אם אתה הורה משקיע ובאמת אתה רוצה את הכי טוב של הילד ועדיין לא נרשמת, יש לי הטבה במיוחדת בשבילכם. רק לעכשיו ורק לשבוע הקרוב, שבועיים ראשונים במתנה. הילד יגיע, ייהנה, יעבור מסלולים ושלבים. אנחנו לא סתם נותנים לכם על זה, כי אנחנו מאמינים שברגע שהילד יגיע, יהיה לו את הכי כיף בעולם, ואתם תהיו הורים משקיעים שהילדים תמיד יזכרו שנתתם להם את הכי טוב שיהיה. אני משאיר לכם מספר טלפון כאן למטה. בברכה, צוות כוח הרמב״ם.